היה איש שקראו לו מההתחלה. נו, פעם אחת. את הרבזי. ושוב, את הרבזי, את הרבזלי. מי? זה היה ואלה. הרביצה לך. כן, נכון. מה היא עשתה לך? נשכה אותי. נשכה? לא, היא נשכה אותי ביד. תהל, הרביצה עליו והרביצתי את תהל. נסרטתי ורצה לי פאצר. פאנצ'ר. לא, פאצר. פצע. לא יודעת. שטחים. שטחים. זהו, תספר סיפור. פעם אחת. לאן בא לך? הלך, נו. תגיד, תספר סיפור. פעם אחת, את הרבזי ואת הרבזלי. זה הסוף. אתה מכיר כיפה אדומה? כן, ספר. פעם אחת, פעם עליונה שעת אביב. והיה ילדה. לא יודע, עמית. סבתא שלה. סבתא שלה. זאב. אכל אותה בלב. אכל אותה בבטן. נכון, כיפה אדומה הלכה לסבתא. והזאב בא לסבתא. והזאב בזבתא. הזאב בא לסבתא והחביא אותה בתוך הארון. למה? הוא לא החביא אותה? אז מה היא עשתה? מה הוא עושה? שובב. קיצור, הוא התלבש וחיכה לכיפה אדומה שתבוא. טוק טוק טוק. מי זאת? הלו. סבתא. כיפה אדומה. איפה ברחת? סבתא, תפתחי את הדלת, טוק טוק טוק. ואז הזאב אמר, מה? תיכנסי. הבאתי להם. ואז היא נכנסה. סבתא, זורק את זה פח. למה העיניים שלך כל כך גדולות? זורק את זה פח. תהיה איזה רעל. סבתא, למה העיניים שלך כל כך גדולות? תגידי לי. סבתא, למה הפה שלך כל כך גדול? שנוכל לטרוף אותה. הלך לזרוק משהו לזבל. וסבתא, למה האוזניים שלך כל כך גדולות? כדי שנוכל להאזין אלך. ככה, ואיך אומרים? יאללה. חזרת. זה סרפן של 80. קיצור, כיפה אדומה שאלה את סבתא, למה הפה שלה כל כך גדול? אז הזאב בא ואמר, כדי לאכול אותך. ואכל את כיפה אדומה. הוא אכל אותה. אוי אוי. אוי אוי אוי. הזאב היה שמן עכשיו. גם הוא אכל את סבתא, וגם את כיפה אדומה. אז הוא הלך לישון. פתאום, הצייד הגדול שמע את הנחירות של הזאב מהבית של סבתא. פתח את הדלת. לא, פתח. פף. פף. פתח את הדלת. אתה הולך. הוא פתח את הדלת. ראה את הזאב. אוי אוי אוי. חתך לו את הבטן.
והוציא את סבתא וכיפה אדומה יש. חיות. אה? לקח את הזאב ושם אותו בתוך הפח. תרפח. בתוך הפח. היום יש טוב. ביי ביי.